מה קרה גברתי? הוא היה בגורקה ופה, והוא עכשיו מלכלך. הוא מלוכלך עכשיו כי הוא היה בגורקה? כן. אוי ואבוי. טוב גברתי, רגע תקחי מספר. תודה. תודה. בבקשה, אנחנו ננקה אותו ונחזור אלייך כשיהיה מוכן, בסדר? אוקיי. את בינתיים יכולה ליהנות לך, אוקיי? אוקיי. לכי תהני לך בפארק ואנחנו נתקשר אלייך עוד רגע. ביי ביי. גלינג לינג לינג, גלינג לינג לינג, גלינג לינג לינג, גלינג לינג לינג. שלום, נלה? כן. הוויניפוחיצ'קי שלך הוא נקי, את יכולה לעבור לאסוף אותו. איפה הוא? צריכה לתת לי את המספר קודם. או, תודה רבה. שנייה, אני אחפש את הוויניפוחיצ'קי שלך. הנה הוא, נקי, חדש. יום טוב.